היי חברים, ערב טוב. שומעים אבל לא רואים אותי. היום אני רוצה לדבר איתכם על החיים שלכם, על, ה... על האחריות הגדולה שלכם, ושלכן, גם שלך. אף אחד לא מגיע. תראו את אלו שפתאום. אף אחד לא מגיע. אף אחד לא מגיע. את רוצה להצליח, את רוצה להרוויח יותר כסף, את רוצה ברוך השם גם זוגיות, את רוצה לרדת במשקל, כל דבר אחר שאת רוצה, זה תלוי אך ורק בך. אף אחד לא יבוא. אפילו סרטון שאומר no one come for save you. No one coming for save you. אף אחד לא מגיע לשמור אותך, לשמור עליך, אף אחד לא יבוא להציל אותך. אין דבר כזה, אין שטות כזאת, אין. את רוצה להתעשר באמת, זה תלוי אך ורק בך. לא באף אחד אחר, לא בחברות שלך. זאת אומרת, אפילו לא במשפחה שלך, לא באף אחד אחר. רק את. רק את. זה החיים שלך, שבידיים שלך. את יכולה לבנות אותם, ולהגיע לרמה מטורפת. או להגיע לפה. או להיות ממוצעת. אני בטוח שאת יכולה להיות פה, אבל פה אפילו. זה הבחירה בידיים שלך. זה מה את עושה עם הדברים האלו, עם הידע הזה, עם החיים שלך. כל דבר זה בחירה. כל דבר זה בחירה. אפילו ללכת לסופר. נגיד, בן אדם רוצה לרדת במשקל. הוא הולך בסופר. מטייל בסופר, ותמיד איכשהו לכאורה ליד הקופה יש שוקולדים. זה בחירה שלו, בדיוק עולה לו מחשבה אם היא לקחת את השוקולד הזה או לא לקחת, זה בחירה. וכל פעם זה לבחור מחדש, לא, אני לא לוקח. כי אני רוצה להתחתב, אני רוצה, אתם יודעים, אפילו לא להתחתב, אפילו לא לחזות, לשמור על אורח חיים בריא. אתם יכולים לבדוק את זה גם, אתם יודעים כמה סוכר מוגזם, כמה סוכר מוגזם יש בכל השוקולדים האלו? מלא, שימו לב כמה כפיות סוכר, כמה גרם, על סתם, למה? אפילו אורח חיים בריא, לא, אל תרווה, סבבה. את רוצה להתעשר, מה את חושבת, שככה זה יקרה פתאום? ככה, ביום בהיר פתאום, יבוא מישהו, רגע, אני אקח את הדלת פה, רגע, אני אדפוק רגע בדלת, תשמעו את הדפיקה. יבוא מישהו כזה לדלת, תעשה טוק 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 טוק, ככה יפה. יבוא מישהו, יגיד לך, קחי 50 מיליון שקל שאני עשיתי, קחי, כי ככה בא לי. נראה לך? יקרה דבר כזה? שטות כזאת, נראה לך יקרה? לא, זה לא יקרה. זה לא יקרה. עכשיו יש שיגידו, שמע, יש כל מיני הגרלות וכאלו. יכול להיות שתזכו בהגרלה של 50, של 20 מיליון, אבל כסף כזה שבא בקלות, לא באמת מעריכים אותו. שימו לב, יש הרבה מחקרים, הרבה דברים, קראתי את זה בספרים. שימו לב שאנשים, נגיד שזכו בלוטו, עשו לך דוגמה, זכו ב-20 מיליון שקל. אחרי כמה שנים, אפילו אחרי שנה, שנתיים, הם פתאום בחובות של 50 מיליון, של 70, איך הגעת לחוב של 70 מיליון? אם היה לך 20 מיליון, שזה מטורף 20 מיליון. זה מטורף, איך הגעת לחוב של 50 או 70 מיליון? ככה זה. אם לא יודעים איך לעבוד עם כסף, לא לומדים, חייבים ללמוד את הנושא. אני תמיד אני אומר, כל דבר שרוצים להיות מומחים בנושא הזה, עדיף ללמוד.
עדיף ללמוד אפילו גם כמה שיותר, הכי חשוב זה לעשות, אין ספק, אבל עדיף ללמוד. ככה לדעת איך להתנהל עם הכסף. זה כדרך אגב. אז כמו שאמרתי, אף אחד לא בא לשמור עליך, אף אחד לא בא להציל אותך. אף אחד לא ייתן לך פתאום כסף, קחי כסף, קחי, תתעשרי, קחי 50 מיליון, לא. אף אחד לא יצליח בשבילך. אתה מבינה? אף אחד, אין דבר כזה. והכי כיף, אני אגיד לך תכלס, הכי כיף להצליח מעצמך, אתה מבינה? שאת עשית את זה, זאת אומרת, אני עשיתי את זה, אני הצלחתי, אני קראתי את עצמי, שברתי את עצמי, ואני הצלחתי. וזה שבירה, אין ספק שזה שבירה, וכישלונות, וקשיים, ולא כיף. חלק מהדרך, כמו שאני תמיד אומר, זה חלק מהדרך. אין ספק. אבל יותר מעריכים את זה. וגם מבינים שאף אחד לא יעשה בשבילי. אם זה זוגיות גם, לא פתאום יבוא לך הבן זוג שלך וזהו, לא. גם עבודה, יש אנשים שנים מחכים לבן או בת הזוג שלהם. בוא נגיד לך גם משהו כזה. נגיד מישהו רוצה להרזות. מה הוא צריך לעשות? נשמע פשוט לכאורה, אבל זה לא פשוט, כן? זה צריך פה הרבה מיינדסט, הרבה כוח רצון, הרבה נחישות, הרבה דברים, משמעת גבוהה, כן? אבל בפשוט הוא צריך להתאמן ולאכול בריא. פשוט, לכאורה. צריך פה מיינדסט חזק, אין ספק שחייב פה מיינדסט חזק, שיתמוך בכל הפעולות האלו של להתאמן ולאכול בריא. שיתנגד לקולות האלו שאומרים לך בוא תאכל שוקולד. הגיע הערב, לך תהנה, תבלה, תאכל איזה המבורגר טוב. חייבים פה מיינדסט חזק, אין ספק. אבל בעיקרון כן, להתאמן. אני ממליץ על ריצה. למה? כי אם שמתם לב, בסרטונים, יש הרבה סרטונים בעמוד, גם בערוץ פה, שאני רץ. אני אוהב לרוץ, זה כיף. ברוך השם, אוהב לרוץ, וזה ממש כיף. אז אני ממליץ על ריצה. יש אנשים, ברוך השם, רוצים גם מרתונים, בעזרת השם, אני גם רוצה לרוץ מרתון. בעזרת השם, אפילו יותר. אבל נתחיל ממשהו. אז אני ממליץ לרוץ, אבל בעיקרון להתאמן ולאכול בריא. אם אפשר אפילו לבנות תוכנית, אפשר גם לבנות תוכנית. אבל לאכול בריא, אפשר לחפש אפילו בגוגל מה זה לאכול בריא. סתם אני זורק, קורז. לא, פשוט להיפטר מכל הג'אנק פוד. כל הזבל, כל הזה שיש לכם הרבה שמן, הרבה, כל מיני דברים שמזיקים. אתה יודע, תכלס, אתה לא יודע מה מזיק, איזה אוכל הוא מזיק, כולנו יודעים. פעם עמדתי באיזה מסעדה בבשרים, איזה שווארמה. אתם יודעים כמה שמן יש בצ'יפס נגיד, לצורך הדוגמה? כמה ראיתי זה בסה. אז אף אחד לא בא. זו אחריות שלך. גם על אחריות אפשר לעשות סרטון שלם. אפשר לעשות פה איזה משהו, אולי נעשה גם בעזרת השם. אבל זו אחריות שלך. אחריות שלך על החיים שלך, על האחריות שלך, על ההצלחות שלך. רק את יכולה להצליח. זה בידיים שלך, כמו שאמרתי. זה בידיים שלך. תפסי את עצמך. תפסי את עצמך. תגידי לעצמך, וואלה, זה אחריות שלי להצליח. זה אחריות שלי להגיע למטרות שאני רוצה. יש לך מטרות שאת רוצה להגיע אליהן? תגיעי אליהן. אף אחד עושה את זה בשבילך, רק את. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו כזה. נושא אחר, נושא שני. לאף אחד לא אכפת. זה דיברתי על זה קצת
הסרטונים הקודמים קצת, ככה בקטנה. לפעמים אנחנו כל כך משקיעים, זה בגד הנלבש, מהמותג הזה, מהפה, מהשם, לאף אחד לא אכפת. רק לנו אכפת יותר מדי, כן? או מי שאוהב אותנו, וכדרך אגב, מי שאוהב אותנו באמת אכפת לו איך אנחנו מתלבשים. אבל לא, טעות שלי, מי שאוהב אותנו, באמת אוהב אותנו, אכפת לנו שנבוא, אכפת לו שנבוא. יוצא לך דוגמה, אם נגיד עכשיו, הזמינו אותך לחתונה, אוקיי? את חושבת שעות, מה לבוש, איך להתאפר, איך פה, איך שם, איך זה אילת, איזה פה, איזה שם. גם אותך אח שלי יקר, אתה עושה ג'ל, אתה עושה כופתרת יפה, כופתרת שחורה, אין להם כופתרות שחורות, אבל אני אוהב כופתרת שחורה, אולי נלבש באחד הסרטונים, אני אראה לכם מה זה, איזה כופתרות יש לי, ברוך השם. כופתרת שחורה טובה, ג'ינס כחול, מגניב, משהו קטלני, משהו טוב. הופה, עוד שנייה נפלתי. חושבים שעות מה לבוש, מה זה, איך אני פה, איך אני שם. אבל לחתן, החבר שהזמין אותך, החתן או הכלה שהזמין אותך, אכפת לו בכלל שתבוא. אני הזמנתי אותך בשביל שתבוא, לא הזמנתי אותך, תבוא עם כופתרת וג'ינס. אם לא, אל תבוא. לא. תבוא אח שלי היקר, תבואי. מבינה? עכשיו למה אני אומר את זה? אני כל כך משקיעים כל כך הרבה שעות ומחשבה ופה ושם, מה יהיה, מה פה. גם בחיים, איך אני אלך לעבודה, איך אני אתלבש, איך אני פה, מה אני אעשה, איך אני אוכל, כל דבר אנחנו חושבים מה אחרים חושבים. עוד פעם, זה כמו שאמרתי לכם בסרטון הקודם, לרצות אחרים. זה לא חשוב, לאף אחד לא אכפת. לא אכפת להם איך אתם אוכלים. לא אכפת להם איך אנחנו מתלבשים. לא אכפת לאף אחד אחר מה אנחנו עושים. אני רואה ברשתות אנשים עושים שטויות ואף אחד אפילו לא מסתכל. כי לא אכפת להם. זה לא חשוב להם. כל אחד, אולי זה קצת אפל. כל אחד אכפת לו מעצמו, הוא מסתכל על עצמו. שהוא יעשה מה שהוא רוצה. חיים שלו, שיעשה מה שהוא רוצה, לא מכיר אותו. לא, גם אם אני מכיר אותו, שיעשה מה שהוא רוצה. אמרתי, רק מי שאתה חשוב לו, באמת, תשמע אחי, פה ושם וזה, וגם הוא ירים אותך. בן אדם שירים אותך, יגיד לך הלאה, וזה כל הכבוד, יש כאלה שיורידו אותך. זה כבר נושא סרטון אחר נראה לי. זה נושא סרטון אחר גם, פה, תחלק פה. אנשים אחרים לא אכפת. אנשים עושים שטויות, אני רואה בזה, ואתה רואה, אנשים אחרים לא מסתכלים. אנשים צועקים ברחוב, אנשים לא מסתכלים. בסדר. ולמה אני אומר לך את זה? כי את מונעת מעצמך לעשות דברים שטוב לך לעשות, בגלל מה שאנשים אחרים חושבים. למה? מה אכפת לי מה הם חושבים? מה אכפת לי? שיחשבו מה שהם רוצים. אני אמנע מעצמי את הטוב שלי, את הכיף שלי, את ההנאה שלי. למה? צריך הדוגמה, יש בן אדם, נגיד עכשיו הלך בקניון, ראה איזה מפורסם, סבבה? בא לו להצטלם איתו. לא, מה יגידו? מה יסתכלו להם מהצד? מה הוא מצטלם עכשיו עם האנשים? מה אכפת לי? בא לי להצטלם איתו, אני אעשה את זה. למה? אתם מבינים? בא לי להצטלם עכשיו עם איזה מפורסם. מה אכפת לי מה הם חושבים? מה, אני פוגש אותם אחר כך? היו שניהם משתנים, באים אנשים אחרים. עוד 3 שניות הם לא יזכרו מי אני בכלל. מה משנה, מה אכפת לי? אתם מבינים? אנחנו כל כך עוצרים את עצמנו בגלל מה שאנשים אחרים חושבים. מה אכפת לי? שיחשבו מה שהם רוצים. החיים שלהם. אני אחיה את החיים שלי איך שטוב לי. לא איך שטוב להם. לא איך שטוב להם. איך שטוב לי. אני ארצה את עצמי, כי הם לא יבואו ירצו אותי, זה לא יקרה. האחרים, אני מדבר גם על החברים, על המשפחה,
על העמיתים לעבודה, מי שאני עובד איתו. הם לא יבואו, לא בהכרח כולם יבואו, ידאגו אם טוב לי, לא. לא בהכרח ככה כולם יהיו. לא כל אחד שואל לי באמת טוב לך. באמת? מישהו שואל אותך טוב לך? מישהו באמת מתעניין בך? נשמע קצת קשה. אבל מי שמתעניין, נראה עליו. האם הכל בסדר? שאלות כאלה, שאלות יפות, שאלות של מחשבה. תעני את האמת אבל, הכל בסדר? תרשמי לי פה בתגובות אפילו, אתה יודע מה? תרשמי לי איך את. בעזרת השם, אני אשמח לענות לך אפילו, ואם לתת לך איכשהו להרים אותך, למה לא? איך אני? איך אני? שאלה יפה. פיצר. תעשי מה שעושה לך טוב. תעשי מה שבא לך. תתקדמי בחיים שלך, תהני. פשוט תהני, למה לא? למה לעצור את עצמי מליהנות בגלל אחרים? לכי תהני, תבלי. גם אתה אח שלי היקר. תהנה. אנשים עוצרים את עצמם ראיתי איזה אחד ברשתות שהוא פשוט שוכב על הרצפה סתם באמצע הרחוב. זה מטורף, כן? אנשים לא אכפת, אף אחד לא ראיתי אנשים שפשוט נעצרו והסתכלו עליו, מה אתה עושה? לא ראיתי כזה מקרה, מה יש לי? לא ראיתי. אנשים לא אכפת, פשוט ממשיכים הלאה. בא לך לציין סרטון, לפעמים בא לך לציין סרטון ועכשיו יש פה מלא אנשים. אני לא אעשה את זה, לא משנה. מי הם? גם אני מתקשה בדבר הזה. מי הם? פשוט תחי את החיים שלך, תהני מהרגע, תהני מהחיים שלך. למה לא? זהו, שני אלה. זהו. שמח שעזרתי, באמת. שמח לעזור, שמח באמת זה. כל דבר שתרצו, אני פה בתגובות, תרשמו לי בתגובות מה שבא לכם. אני אענה גם מה שבא לי. ויאללה, בלגן.